زيد بروكن انت عبيد للمؤتمر المحلي توسفيا عبيد لمحلقه البيوف ورجا ما انتم بتم نفدوك اخر شيء برسمنا ما ما كرا فخشفت شيء استماع زي لو استماع زي عملوا لنا قبلة بالبيوف لزركيم اربع افنين ولقخيم لنا مخزه وגם الرينج של البيوف صار גם جنبوته وزركو اربع افنين بתוך الكف قد كم خمور المצב معلو معذر ابو داشر كم شهور اوكي منصور عشان انت بقى على بيوفيت وانت بعتم مكيرت المعركه الذات نوما אנחנו עכשיו מה שמצאנו פה זה פשוט חבלה, חבלה לשמה, זרקו פה אבנים, גנבו מכסה, השחילו אבנים בתוך השוחה שגנבו את המכסה שלה, פלוס הרינג, ועכשיו אנחנו מנקים, אני מעריך שזה ייקח מספר שעות, מה שנסדר את זה. נחזיר את זה חזרה כרגיל לעבודה הסדירה. יש אבנים גם יותר מ-200 קילו בתוך הבור, עדיין אנחנו לא מצאנו בגלל המים. אנחנו לאט לאט לוקחים אותם. زيد بص بقولوا على المعركه الذوت المعركه الذوت متنكزت من كام من كام مكومات من كام شخونات من اسيا ده راك مع مع كفار زي ما جاء شكونات حيلو مش حرورين ما جاء على مركز كفار هذا هو ما جاء راك مع هون الصاد هذا كيف شيء كان فريده تشوفين تعنوا شاتم كبلتي مدعه مقدمه ويتم لو فعلتم تسمع نحن فاعلين كل الزمان לשיפור כל התשתיות בעוספיה ונעשה מאמץ, אתה יודע לפני שנתיים מה היה פה התשתיות מתוחזקות, כל תלונה מתייחסים אליה מיד פה זה, יש בעיה רצינית שזה, אני חושב שמישהו עשה את זה בכוונה יש 200 קילו אבנים בתוך השוחה השוחות, שלוש שוחות, 200 קילו, אתה יכול לצלם ולראות את זה אתם קיבלתם הודעה במועצה? קיבלנו הודעה במועצה ובאנו לבדוק, ראינו סתימה, חשבנו סתימה רגילה הם פתחו החבר'ה את השוחות פה וראו דבר לא יאמר אתם קיבלתם את ההודעה? אתמול רק אתמול? כן ולא היה לפני? לא היה, לא היה שום דבר, כל הזמן הבחור פה מתחזק בצורה סדירה, עצם העובדה גם שכל המכון מתוחזק, פרפקט אם היה זה סתימה, הייתי אני בוטח אותם בבוקר, הייתי בשעה 8:30 פה אתה בא לי פה כל יום, אתה לא ראית את הזרימה? לא, מה פתאום, כל יום אני פה, אני בודק כל יום תחנת השאיבה שלנו לא היה בכלל סתימה פה, הייתי אחרי צהריים פה אתמול לא היה סתימת ביוב, זה חבלה רק בלילה עשו את זה ראש המועצה הוא ג'י כיוף, תשמע זה נזק גם כספי שיוצא מכיסי הציבור זה לא רק כספי, זה נזק מנטלי, זה נזק של איכות הסביבה אבל לא יעזור לאף אחד, אני רוצה להגיד לך שכל אנשי הכפר ידעו ובמיוחד החבלנים שהם הכפר הזה יעבוד על פי סדר מערכת הביוט תתפקד התמרורים למרות שמשחירים אותם נשים חדשים והם יערכו על פי התמרורים סדר יהיה בכפר הזה לא יעזור אנחנו רוצים לבנות תרבות שלטונית אנחנו לא ניתן לקומץ אנשים שינהיג את הכפר על פי מזג'ו על פי מה שהוא חושב אנחנו רוצים עתיד לילדים שלנו לא ניתן לחבלנים האלה אלה שצובעים את התמרורים אלה שמורידים את המעקות אלה שמחבלים בניקוזים לא ניתן להם לא נרדוף אותם עד היום האחרון הכפר יתנהג ככפר שרוצה לחיות כמו כל הכפרים אנחנו בני אדם שרוצים לחיות זה מה שאנחנו רוצים הבועה הכי יפה פה נמצאת בעוספיה בנמסיל ותראה את הצמיחה את הפריחה את הכל ותראה איזה נזק אני רוצה להגיד לך אחרי שאני קראתי את הכתבה בפורטל הכרמל אני הזעקתי את כל הצוות מהבוקר ומיד גילינו שזה חבלה של בן אדם מה זה אבן של 200 קילו מכניסים לתוך שוחה ואחריו אבן ועוד אבן ועוד אבן ועוד אבן מה זה צריך להיות? וגונבים את השוחה מה זה צריך להיות? זה מעשה של בני אדם זה מעשה של בהימות זה לא מעשה של בני אדם אבל לא ניתן לבהימות האלה לקלקל את הדבר היפה הזה אנחנו נעשה סדר בכפר לא יעזור לאף אחד למרות שזה יותר מהכיס של הציבור אז מה, איפה? למה האדישות הזאת? איזה אדישות של מי? של ראש המועצה ייתכן שהזרימה הזאת הייתה ואף אחד לא ידע אני אחראי אני אחראי ואני אחראי ללכוד מי שעשה את הדבר הזה ואני אחראי לתקן את זה ואני אחראי שזה לא יימשך וזה לא יימשך כי אנחנו באנו לחיות פה אנחנו לא באנו
לא בנו לקלקל את התשתיות שהן משרתות אותנו.